לבנימין הורגן. שלום. שלום. בעלה של אסתר, זכרה לברכה, שנרצחה באכזריות כשיצא לרוץ סמוך לבית. מה שלומכם קודם כל? כן. אנחנו מתחילים איכשהו לתפוס את הסביבה ואת מה שקורה סביבנו. זה היה שבוע מאוד קשה ועוצמתי. מצד אחד המקרה הנורא הזה שנפל עלינו ממש כרעם ביום בהיר, אבל קיבלנו מעטפת של חום ואהבה מכל עם ישראל, ממש כל קצוות העם, וזה מאוד מחזק ומחמם. אז אנחנו כמובן משתתפים בצערכם, בצער המשפחה, שולחים מכאן את החיבוק הקטן והצנוע שלנו. יש גם חדשות באיזשהו מובן טובות, כי הפלסטיני שרצח את אסתר הוא שחזר והודה. זה מנחם קצת? זה עושה משהו? אני לא יודע אפילו אם לשאול מנחם, אם זה בכלל מילה נכונה. לא, אני חייב לומר שאני מנסה להתרחק כמה שאפשר מכל ההתעסקות עם אותו מנוול. יש לי הרגשה כזאת שגם אם אני רק אראה את הפנים שלו, זה ילכלך אותי. אז אני נותן לרשויות החוק עכשיו, וכמובן, קודם אמרתי גם לכל מי שהגיע מאנשי כוחות הביטחון והממשלה, שאני סומך את ידיי על המערכת הביטחון הישראלית, שהיא תעשה את כל מה שהיא יכולה כדי לשים עליו את היד, ורק לא רק עליו, אלא כל מי שסייע לו ונתן לו את האפשרות ואת המעטפת לעשות את המעשה הזה. אם היה אפשר, גם כל מי שחינך אותו, כי זה בן אדם הזה לא ברור. כנראה שזה נובע מאיזשהו חינוך ומסגרת. אבל אנחנו מעדיפים לרכז את האנרגיות שלנו לכיוונים שאסתר אהבה, שזה בנייה ועשייה ועין יפה ואהבת אדם, ולכן אנחנו רוצים להתרכז בצד הזה. וגם לפי התמונות שאנחנו משדרים פה, בנימין, גם הרבה מאוד שמחת חיים והרבה מאוד אהבה לחיים, רואים אותה נהנית מהליכה על החול אפילו. נכון, אהבה לחיים, אהבה לאדם, אני לא יכול שלא, אני רואה את התמונות פה בזמן שאנחנו משדרים, וזה מעלה בי כמובן בנימין, תכף ננסה לסדר את התקשורת. ובשמחה וחיוך, כי ככה היא חיה 30 שנה. אז ואני מאוד חשוב לי שאנחנו נגיב גם ברמה הלאומית לאירוע הזה בצורה בונה וחיובית. ולכן אני נצל את הבמה שנתתם לי כדי לקרוא מכאן לראש הממשלה לאשר את הרחבת הבנייה והרחבת היישוב כאן, שהיישוב שבנינו גם היינו שותפים לבנייתו, ואני חושב שאנחנו רוצים להמשיך את מורשתם, ואם הם רצו לגרש אותנו מכאן או להפחיד אותנו שנלך מפה, אז אנחנו בדיוק צריכים, התגובה שלנו צריכה להיות בדיוק להפחיד. אגב, אפרופו זה, מר הורגן, העליתם בדעתכם אי פעם בשנים שאתם גרתם שם שיש סכנה כלשהי מהותית לחיים עד כדי כך, או שזה בכלל לא היה חלק מהחיים? תראי, אנחנו יודעים שאנחנו לא גרים במרכז שוויץ, ושהשכנים שלנו הם לא כולם בדיוק שוחרי שלום ואהבה, אבל זה לא יפריע לנו ביום יום, ואני חייב לומר גם שיש לנו הרבה מאוד שכנים פה, גם ערבים, גם אפילו פלסטינאים, שהם כן חיים איתנו בשלום, בשמחה, ואנחנו רוצים להמשיך את זה כך. כאשר נתבשרתי על ידי השירות הביטחון הכללי על המעצר של אותו מנוול, נאמר לי אז נאמר בזמנו שהוא מאזור ג'נין. אני מבין שהוא עכשיו גר קצת יותר קרוב, אבל עדיין זה לא מהשכנים שלנו המיידיים. ואחד הילדים אמר, ובצדק, אני שמח מאוד שאותו רוצח הוא לא מהכפר הסמוך, שאגב נקרא אומריכן, שיש לנו שם לא חברים, אבל אנשים שאנחנו כן פוגשים אותם ורואים אותם, אנחנו נכנסים לשם, מדברים איתם, קונים בחנויות,
ואנחנו רוצים מאוד להמשיך את מרקם החיים פה. ברור. וזה היה חשוב. טוב, אנחנו מחזקים אתכם כמה שניתן. בנימין הורגן, תודה רבה שדיברת איתנו, ושוב, המון צער על... תודה לכל עם ישראל. על האבדה הזו של אסתר, זכרה לברכה. תודה רבה. תודה לכם.